עד ארבע אנחנו עכשיו נלמד קצת סליחות. הקדמה נתתי אתמול. עוד פעם. צריך להגיד משהו חדש, אני לא יודע. אולי תשאלו אותי. ומזה נעשה הקדמה. נו. יש משהו בחומר הזה שהוא מאוד מרגש. כן, גם אתמול קיבלנו הרבה תגובות, ואני בטוח ש... כן, אני קיבלתי מכמה אנשים, מגברים לא. כן, גם אתם התפעלתם, יפה. בכיתם. אז מה העוצמה שיש בכתובים עכשיו שאנחנו הולכים לקרוא, שככה פועלים? אני זוכר את עצמי, אני לא התפעלתי בכלל. לא התפעלתי. היה לי לב כזה יבש, לא פחדתי מיום הכיפורים, מכל הדברים האלה. לא. כלום. לא. אני הייתי מאוד מאוד חייב. כולם בוכים, מה הם בוכים? כולם מפחדים, מה הם מפחדים? יש גיהנום, מה קורה? ממש לא. אחר כך התחלתי לשמוע פה ושם, אז חשבתי אולי כן אני אלך. כולם הולכים ליום כיפור, להתפלל. אלך אולי. לראות מה זה, איכשהו. בקיצור, אני לא רוצה, יש סיפורים גדולים על זה אצלי, בזיכרוני. תלוי מי מתפעל ומי לא. אנחנו צריכים, העיקר בכל זאת, להשתדל לאזן את הרגשות עם השכל. טוב מאוד שאדם מתפעל, שישמור את זה, לא לאבד, לא למחוק, אבל לאזן את זה עם השכל. מאיפה זה בא? למה זה בא? לאיזה מטרה? איך אני יכול לכוון את הדברים האלה כדי להתקרב למטרה? מה זה משפיע אליי? אולי זה איזושהי התרגשות מיותרת, מיוחדת, שאני אולי מרגיש את עצמי לא טוב, או עוד משהו קורה לי. מה חסר לי? אולי זה מחוסר ביטחון כללי. ועוד ועוד ועוד. אנחנו רואים אנשים שנכנסים חס ושלום לאיזה מחלה קשה או למשהו, הם נעשים יותר רגישים, פתאום מאמינים לכל דבר, רצים לכל מקום. אז צריכים לראות מהי הסיבה שמרגשת אותי כל כך. נו, אנחנו דיברנו אתמול, שסליחות זה מגיע לנו חודש אחרון, בסוף השנה, כדי שאם אנחנו כתוצאה מהשנה מגיעים להרגשה כזאת כלפי מדרגה שרכשנו, שאנחנו רוצים לעזוב אותה, אנחנו רוצים לעלות, שבהתחלה היא הייתה מדרגה יפה מאוד, אנחנו עברנו בה אפילו יום הכיפורים כנגד גמר התיקון, יום כזה שלא כל כך מזכירים אותו, לא כל כך נראה, אבל הוא באמת כל כך חשוב, הכי גבוה, כנגד יום הכיפורים, שזה גילוי הכלים ביום הכיפורים, גילוי האורות ביום כיפור. ולכן, אחרי כל העליות האלו הגדולות, הכרת כל מיני חגים של האור בחנוכה ויציאה מהגלות בפסח, וקבלת התורה והרגשת השבירת הכלים שלנו, חורבן בית המקדש, ראשון ושני בתשעה באב, אז אנחנו מגיעים למצב של הסליחות, שסך הכל רואים שבנו קיים עדיין רע, ואנחנו רוצים להתפטר ממנו, אנחנו מבינים שזה מהבורא, אבל אנחנו, למרות שזה בא לנו מלמעלה, אנחנו נמצאים בזה, ולכן אנחנו מייחסים את זה אלינו, שאנחנו בזה. יש כאן באמת איזשהו
מצב מאוד עדין. אם זה בא מהבורא, איך אני יכול לקבל את זה כזה שלי? אם זה בהסתרה ואני מגלה שזה אני כזה רע וגרמתי רע למישהו, כן? נגיד, צעקתי על הקוקה אתמול. אתמול לא דווקא. נו. יהיה היום נגיד, יהיה. אז אני, אם זה נסתר ממני, אז אני עכשיו מודה, אני צעקתי עליו, איך אני צעקתי עליו, איך עשיתי זה כל כך רע לחבר, ואיך אני לא יכול להתחבר עמו, וממש, וגרמתי בזה רע לכל הקבוצה, ודרכם לבורא. ומצד שני, זה אני קיבלתי מלמעלה. הכל מה שהיה עד כה, אין עוד מלבדו. הכל התגלגל מלמעלה. אז על מה אני יכול להצטער? זאת אומרת, יש כאן כמה כאלו הבחנות שאנחנו צריכים עוד ליישב אותם. זהו. אז אבל לקבל אותם על עצמו, שאדם מקבל אותם על עצמו, לא בגלל שהם באים מהבורא. על זה בורא מודה. בראתי יצרה, שלחתי לך כל הבעיות, כל הדברים, כל מה שעשית, את מישהו הרקת, את מישהו קיללת, את מישהו שם משהו גנבת, משהו, זה הכל לא אתה, זה אני. זאת אומרת, לא על זה אני צריך לתת סליחה, כי זה ממנו. הסליחה שלי על זה שאני מגלה אותם אלו הפערים ביני לבינו, שהוא ברא בי כל הדברים השליליים, בראתי יצר הרע, אני מקבל אותם שהם מבדילים אותי מהבורא, ואני לא רוצה כל כך להתפטר מהם. על זה אני בוכה. על החולשה שלי להתפטר ממה שמבדיל ביני לבינו. ביני לבין החברים. על זה אני בוכה. דיברנו על זה אתמול. גם כן, עכשיו אני נזכר. נו, נקרא. אז אנחנו נקרא קטעים נבהרים מתוך הסליחות. בספר של הסליחות נפתח בעמוד הראשון, עמוד ג'. סליחות מתחילות מאשרי יושבי ביתך. למה ג'? ג'. ג'. נו, בבקשה. אשרי יושבי ביתך עוד יעללוך סלע. אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו. תהילה לדוד, ארוממך אלוקי המלך, ועברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך ואהללה שמך לעולם ועד. גדול השם ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבוד הודיך, ודברי נפלאותיך עשיך, ועזוז נורותיך יומרו, וגדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביעו, וצדקתך ירננו. חנון ורחום השם, ערך אפיים וגדל חסד. טוב השם לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך השם כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לבני האדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך השם לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים.
עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק השם בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבעתם ישמע ויושיעם. שומר השם את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת השם ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך כה מעתה ועד עולם. הללויה. כל המילים האלו, כל השורות האלו, זה מתהילים, כן? שכתב דוד המלך, זה לפני 2700 שנה, משהו כזה, בעוד בימי בית המקדש הראשון. אני ממליץ לקרוא דף תתוו, אולי, משמע כולנו. דף תתוו למטה. דף תתוו למטה. שמע כולנו, השם אלוקנו, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים וברצון את תפילתנו. השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. אמרנו האזינה השם, בינה הגיגנו. יהיו לרצון אמרי פינו, והגיון ליבנו לפניך, השם צורנו וגואלנו. אל תשליחנו מלפניך, ורוח קודשך אל תיקח ממנו. אל תשליחנו לעת זקנה, ככלות כוחנו אל תעזבנו. אל תעזבנו השם אלוקנו, אל תרחק ממנו. עשה עמנו אות לטובה, ויראו שונאינו ויבושו, כי אתה השם עזרתנו ונחמתנו. כי לך השם הוחלנו, אתה תענה השם אלוקנו. אלוקנו ואלוקי אבותינו, תבוא לפניך תפילתנו, ואל תתעלה מתחינתנו, שאין אנו עזי פנים וקשי עורף, לומר לפניך השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל אנחנו ואבותינו חטאנו. אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, העבינו והרשענו, זדנו, חמסנו, תפלנו שקר, יעצנו רע, כיזבנו, לצנו, מרדנו, ניאצנו, שררנו, עבינו, פשענו, צררנו, קישינו עורף, רשענו, שיחתנו, תיעבנו, טעינו, תעיתנו. סרנו ממצוותיך וממשפטיך הטובים, ולא שווה לנו. ואתה צדיק על כל הבא עלינו, כי אמת עשית, ואנחנו הרשענו. הסליחות מועילות אם אנחנו חושבים עליהם יחד, שזה הכל ההצרה המשותפת שלנו. כמו במשפחה, יש חס ושלום איזושהי צרה, וכולנו תבועים בה. בבקשה. אשמנו מכל עם, בושנו מכל דור, גלה ממנו מסוס, דווה ליבנו בהטאנו,
הוחבל עיוויינו ונפרע פארנו, זבול בית מקדשנו, הרב בעווננו. תירתנו הייתה לשמה, יופי אדמתנו לזרים, כוחנו לנוכרים. ועדיין לא שבנו מטעותנו, והאח נעיז פנינו ונקשה עורפנו, לומר לפניך השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל אנחנו ואבותינו חטאנו. עמוד חף א', ואנחנו לא נדע. עמוד חף א' למעלה, ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי עליך עינינו. זכור רחמך השם וחסדיך, כי מעולם המה. יהי חסדך השם עלינו, כאשר ייחלנו לך. אל תזכור לנו עוונות ראשונים, מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד. עזרנו בשם השם, עושה שמיים וארץ. חוננו השם, חוננו, כי רב שבענו בוז. ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמימות תזכור. השם הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. כי הוא ידע יצרנו, זכור כי עפר אנחנו. עוזרנו אלוקי ישענו על דבר כבוד שמך, והצילנו וחפר על חטאותינו למען שמך. זה בעצם תמצית של השליחות, חוץ מ... השם השם, אלי ערך הפיים, אתה רוצה לקרוא? זה דגים לתיקונים. בבקשה. נחזור לעמוד י' א', או אפילו נתחיל אולי מי' למטה אל מלך. עמוד י' למטה. אל מלך יושב על כיסא רחמים, מתנהג בחסידות, מוחל עוונות עמו, מעביר ראשון ראשון, מרבה מחילה להטעים וסליחה לפושעים, עושה צדקות עם כל בשר ורוח, לא חרעתם תגמול. אל הורית לנו לומר 13, וזכור לנו היום ברית 13, כי הודעת לענב מקדם, כמו שכתוב, וירד השם בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם השם. ויעבור השם על פניו, ויקרא. השם, השם, כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה, וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו. סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחל לנו מלכנו כי פשענו, כי אתה השם טוב וסלח ורב חסד לכל קוראיך. כן, צביקה, יש לו שאלות על הסליחות. שנים אני עוסק בזה, שנים קראתי את זה, הרפצתי לעצמי כבר ביום כיפור, יצאתי ממש חפוי ראש כל פעם. כאב לב, מתוך ה... כאב לב, רוב כאבים כבר קיבלתי בחזה. כן. אני רוצה להגיד לך, הרבה שנים אני ראיתי, גם זה לא עזר לי. זה מאוד מרגש, זה מאוד יפה.
זה... לא, כתוב מאוד יפה, אבל תלוי איך אתה מפרש את זה. השם, השם, אל הרחום, נבחנון וכו' וכו', זה י' ג' תיקוני דיקנה. אתה תפתח תלמוד עשר ספירות חלק י' ג' ותראה איך שבאיזה צורה יבשה מדובר שם על תיקוני דיקנה האלו, איך האורות יורדים מהראש דה הריחמפין דרך הבבאים, הישסות ואיזה רמפין לנוקווה וכל הדברים האלו, איך שהם מסתדרים. זה ממש, זה חלק הכי קשה, דרך אגב, בתעס, הכי קשה. וכשאתה תקרא שם, יהיה לך כאבי ראש, וטעם יבש בפה, וכלום. וכאן אתה קורא, אותם הדברים, אותם ממש פעולות, אבל שהם מובעים בלשון שמגיע לרצון שלך. והם בתלמוד הספירות לא מגיעים לרצון שלך. אז כאן אתה בוכה, ושם אתה רוצה לישון. בכלל, לא יודע, זה משהו ש... כמו שאתה אוכל עשב. אז הכל זה תלוי בכלי של האדם. יש אנשים שבוכים שקוראים חלק י"ג תלמוד הספירות. כן. מה זה עוזר לי? עכשיו אני אומר לכם, כיפור מגיע עם כיפור, מה זה עוזר לי, מה שעכשיו אורן עושה? אני נכנס לבית כנסת, עושה מה שהוא אומר לי, מה זה אני לא יודע, אני לא יודע בית כנסת שלך, אבל לא יודע, מה זה עוזר לי? עליך שאתה נכנס. אבל אם נכנסים לבית של כינוס הכללי, שזה בית הכנסת, שכולנו נכנסים יחד, ואתה מצטרף אליהם יחד, כמניין, ויש אליכם, הסיכום של החיבור, שזה נקרא שעת שליח ציבור, והוא עומד ככולם יחד בעצם עומדים איתו ליד העמוד, קו האמצעי, אז דרך העמוד הזה אתם מעלים את המן שלכם מתוך החיבור, מתוך הוויתור לדרגה יותר עליונה, זאת פעולה שבאמת... זאת פעולה. אבל אם אתה מגיע ככה, כרגיל, סליחה שאני כך אומר, כן, ואיפה שם הם מתפללים במה הם זה, ואיפה אני, טוב, אני עכשיו אשיג אותם, תוך 5 דקות, כן, ככה פרטטטטק, וזהו, נו, ומה הם, למה הם לא ממהרים, מה יש להם, כן? ועוד ועוד. אומרים לך, איך אנחנו יכולים למהר? אנחנו שילמנו לו 5,000 דולר, הוא חייב לנו עכשיו לשיר שעתיים, שם איזה פסוקי דזמר, כל מיני דברים, אז זה סתם ככה שילמנו, שישיר, כן? וכו'. נו, זה תלוי איזה יום כיפור אתה עשית לעצמך. אחר כך אתה הולך אולי לקנות הפטרה, זה חביבי, תלוי באיזה בית כנסת. לפעמים קונים את זה, מה זה, 100,000 דולר, מיליון דולר, תלוי איזה, יש נם, עשי, איזה שי, אתה לא יודע. לא שי, לא יניף שי. איזה הגובה המקסימלי. למפטיריונה. אה? מיליון וחצי. בסך הכל. יהודים הקמצנים. אבל באמת, שזה... מה? זה מפטיריונה, אם אתה משלם על זה הרבה כסף, קונה, אתה קונה סגולה לאושר. לאושר. זאת אומרת, שאתה מוכן לשלם 1,500 דולר, אה? מיליון וחצי, סליחה, כן. הפצה. כי מפיר יונה זה הפצה. או היה צריך ללכת לננווי ולהפיץ את התורה, זאת אומרת, שיטת החיבור,
לנינווי, לכל האנושות. זה נינווי, זה לא יהודים. כן? זה אומות העולם. נו, ואתה משלם על זה, זה באמת, על ידי זה ודאי שאתה זוכה לאושר. כן. יניב מאשדוד שואל, ממי אני מבקש סליחה? אומרים ש... איך? יום הכיפור לא מחפר, אבונות בין... איך? אבונות... עבירות בין אדם לחברו, יום הכיפור, כיפורים לא מחפר. לא מחפר, לא כן מחפר, לא מחפר. אם אתה לא מסדר את כל היחסים שלך איתי, זה לא יעזור לך כלום. זהו. בדרך לבורא אני נמצא. אני לא אתן לך לעבור עליו. ככה. כן? אז צריכים לשים לב על דברים האלו. כל החוקים האלה, כל הדברים האלה, הם נכתבים בדיוק נמרץ, אבל להבין אותם נכון. והעיקר לא לברוח מהדין אמת. נו, מה רצית עוד לשאול? שיש אותך, עכשיו ככה, אז אנחנו הולכים את כל מה שהם מקובלים. מקובלים כתבו את כל זה. לא ודאי. מישהו יכול לכתוב את זה ללא בעל השגה? אז אני שואל רגע. אחרי שחורבן בית המקדש, אין לנו ספרים. כל הספרים שלנו לפני חורבן בית המקדש, או אחרי חורבן בית המקדש, מקובלים שבכל דור ודור. מה? רמבן, כל הדברים, רעשי, כמה היו, כן? שולחן ערוך, יורי דעה, הכל, זה הכל, הכל ברוח הקודש, זאת אומרת, הכל בהשגה, לפחות ברוח, כן? נפש רוח, נשמה היחידה, לפחות על זה מדובר, על גבול התחתון של ההשגה. כן. אז זהו, אז למה הם כתבו את זה? שאנחנו נוכל להשתמש בזה, באמת, אבל באמת, באמת. איך אנחנו יכולים להשתמש בזה למשל? לא, אבל בזה שלנו? שאתה עוסק בזה אפילו כמו ילד קטן, יש לך בזה איזה מין, אתה נמצא בסטנדביי. בהמתנה, עד שיבוא הזמן, והעולם מתקדם גם כן על ידי התקללות, עד שאתה גומר התקללות בכל העולם, כן? מחורבן הבית עד... 1995, אתה מסיים כל ההתקללות, ואז העולם בכבודך מגיע למשבר הגדול, כי אתה התקללת בו ולכן הוא מגיע למשבר, אחרת כולם היו, כולם כבהמות נדמו, היו, לא היו מתפתחים. כל ההתפתחות הוא בגלל שאתה התחלת להתקלל עם העולם. אז לכן הם אליך בטענה, ואז אנחנו מגיעים למצב ש... שוב אנחנו צריכים לעורר את העניין הסליחות, עניין ההתקללות ותיקון. לא, נמצאים בזמן הטוב דווקא. כן. הרבה זמן לא קראתי תפילות כאלה. וכשאני קורא את זה עכשיו, אני פתאום מרגיש כאילו ממש ענה. עשו לי את העבודה, אני נהנה מעצם הכתיבה היפה הזאת. לעומת שפת הענפים והשורשים, ששם אני, יש לי מלחמות בפנים, אני... ממה אתה נהנה כאן? אני לא הבנתי. הכל כתוב יפה, מסודר, בצורה ברורה. יפה ומסודר נכון, אבל נו, ומה? אתה צריך לעבור על זה, לקבל את זה כספר עבודה, כן? אני מגיע אליך, כי בעל הבית נגיד, ואומר, תקיים. זהו, נו, ומה? אתה פותח, ומה אתה רואה? אתה לא יודע מה כתוב כאן. כן, לערך הפיים, אתה ובא הרחמים, נקראת, ודרך תשובה, סלח לנו לעון העם הזה, כגודל חסדיך. על מה העם, גודל חסדיך, שום דבר לא מובן. אלה בוכים אנשים, כן. זה כתוב בצורה רגשית. זה כתוב בצורה כזאת, שזה מרגש אפילו באימה, לפי הענב ושורש. לכן בוכים, כן. אם אתה עולה לעזרת נשים, שם בכלל, זה... מלא דמעות. נו, ומה? השפת הענפים והשורשים, אני צריך להבין את זה. כאן זה ברור לי. זה די ברור מהבחינה. מה ברור לך? ברור לך בצורה גשמית, שאתה תלוי באיזה כוח עליון, ואם אתה תקרא לזה, אז יהיה לך איזה
אני מבין, אני עברתי כל הדברים האלה גם כן, אני לא צוחק על זה. אבל מה אתה עכשיו אומר לנו? התפיסה הזאת, הגישה הזאת, זה אמנית, היא הייתה נכונה בזמן ההסתרה, אנחנו עכשיו נמצאים כבר בזמן הגילוי, אנחנו צריכים להתחיל לגלות את הדברים האלה בכלים חדשים. זהו, בכלים של השפעה. אין מה לעשות. אבל כן, אני שמעתי שמתפעלים הרבה אנשים. אתמול כתבו לי ממש, במיוחד נשים, הייתה התפעלות. בסדר. אז אני אומר שוב, העניין הוא, האם ממה מתפעלים? מזה שהבורא מראה לנו עוד כמה שאנחנו נמצאים לא בסדר? מזה שאנחנו סוף סוף מגלים את הרע? מזה שאנחנו מגלים את הרע, אבל מוכנים לעבור על זה או לא? זאת אומרת, יש לנו כוח לדרוש שבאמת זה יעבור או לא? או אנחנו בוכים על זה שאנחנו לא רוצים להתפטר מהרע הזה בכל זאת? הבחנות, הבחנות, יותר פנימיות. זו בעיה. כן. ודים מאיקטרינבורג אומר ככה, איך עשיית סליחות משתלבת עם העיקרון שכל מה שקרה בעבר שייך לאין עוד מלבדו? אני שוב חוזר, אני לא בוכה על זה שאני רע. אני בוכה על זה שאני לא רוצה להתפטר מהרע. אנחנו תמיד נבראים, אנחנו נעשים. אנחנו תוצאה. אז אנחנו לא בוכים לזה שהוא עשה אותנו כך, אלא לזה שאנחנו מסכימים עם זה ורוצים להישאר כך, ולא מבקשים תיקון. זה נקרא הכרת הרע. למה? גם זה ממנו בא. לא. כאן יש באמצע בחירה חופשית. האם אתה נכללת בקבוצה? האם אתה נמצא בקשר איתם כזה שהגיע לך הכרת הרע במצבך שבורא עשה לך, עד כדי כך שאתה דורש ממנו מיד תתקן מה שעשית? זה מה שאתה פונה אליו. זה ניצחו נבניי. אתה בא אליו בטענה, תתקן מה שעשית, אני רוצה להיות כמוך. ואז בזה יש לך, אתה לא מבין איזה יש לו, איך להגיד, איזה יש לו הנאה. מזה שאתה גילית מה הוא עשה לך, עד כמה שזה הפוך ממנה, כמה שאתה מוכן לעזוב את זה, אמנם שאתה יכול להיות בזה וזה גורם לך טוב, אלא כדי להיות דומה לו, להיות דבוק עליו, אתה רוצה להתפטר ממנו, אמנם שבהרגשה שלך זה בינתיים גורם לך רע. זה הבחנות מאוד עשיות כאלה, חדות. הרבה יותר ממה שצביקה בוחר. בסליחות. טוב, נעבור למה? יש עכשיו שידור ממוסקבה? יופי. הכנה לכנס, נו? אבל אנחנו עשינו גם הכנה לזה. כתוב, הכנה לכנס פיטר, דיווח מקבוצת פיטר ומוסקבה. רבע שעה. נו, כמה שידיע. כן, בסדר. בבקשה.